בערך. אל תעברי נושא עכשיו. אני מסביר לך איזה דבר, שבינם שואל את עצמו למה אני רוצה משהו, או למה יש לי רצון, תוך כדי שהוא שואל את השאלה הזאת, כדי שהוא יבין את השאלה של עצמו, הוא בעצם צריך לחשוב על האופציה שאין לו רצון. כששואל את עצמך למה משהו קיים, צריך בעצם לחשוב על האופציה ששום דבר לא קיים. ואז אתה שואל את עצמך למה משהו קיים, האם משהו קיים, תוך כדי זה אתה בעצם גורם לתת מודע שלך לחשוב על ההפך של הדבר, כי בלי ההפך אין שאלה. אז מילה, כשאתה יותר מדי חושב על ההפך, אז מה שאתה חושב עליו עכשיו כבר הופך להיות רק אפשרות ולא מחויב. כי המוח שלך, ברגע שהוא יותר מדי חושב על ההפך של הדבר, אז אתה כבר לא בטוח שמה שאתה חושב שזה נכון. אז כשאני שואלת איך נוצר הרצון, אני בעצם באותו רגע אומרת שלא נוצר הרצון? אני לברה בפיל. אתה בפיל? לא. אם אני שואלת לך, מי אמר שאין פה פיל? אז תסבירי לי, אני אגיד לך, ואולי יש פה פיל. ואולי יש פה פיל. אולי את לא רואה את הפיל, נדבר איתך הרבה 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 הרבה, בסוף תגידי רגע, אולי באמת יש פה פיל. למרות שאמרתי לך, תוכיחי לי שאין פה, אבל כשאמרתי לך, תוכיחי לי שאין פה, בעצם אמרתי לך, אולי יש פה. עכשיו, שאתה אומר, שאת אומרת לעצמך, למה יש לי רצון, כל מיני דברים כאלה, אתה בעצם מציפה בתוכך את המקום של ההפך של הרצון. שזה בעצם המקום של האין רצון, של האין הבדל, של לא משנה. אז רגע, שאני אבין. עצם זה שיש לי רצון, מעיד על זה שאין לי רצון? לא, לא. כשאת שואלת את עצמך, למה יש לי רצון, אוקיי? זה בעצם, תוך כדי שאת שואלת את השאלה הזאת את עצמך, את בעצם שוטפת לעצמך, את כאילו מציפה אצל עצמך את האופציה הנגדית. אז ממילא, הרצון שלך הופך להיות אפשרי ולא מחויב. מה ההוכחה שהרצון לא תמיד היה קיים? עצם זה שיש לו משמעות, אז הוא לא תמיד היה קיים. מה זה אומר? נסביר. אם אתה אומר, הרצון תמיד קיים, למילה רצון יש משמעות? כן. למה יש לו משמעות? כי יש לו הפך. יש רצון? אין רצון. אם לא היה אין רצון, למה משמעות לי יש רצון, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו אומרים שהיש רצון תמיד קיים, כמו שגם האין רצון תמיד קיים. אז במילה אין שום משמעות להגיד שהרצון תמיד קיים, כי גם ההפך שלו תמיד קיים. אז זה לא פתר כלום. למה יש לי רצון? אתה יודע, לא, הוא תמיד קיים. זה שאלה בכלל. אני מסביר מה שמישהו אומר, למה יש רצון? הוא בעצם מתכוון להגיד, למה יש רצון ולא אין רצון? אז אומרים לו, לא, הרצון תמיד קיים. באמת, אבל גם אין רצון תמיד קיים. אז למה יש לי רצון ולא אין לי רצון? זה דבר, זה לא אומר כלום. כשאומרים, אבל זה תמיד קיים, זה לא באמת נתן תשובה, כי גם ההפך שלו תמיד קיים. איך אנחנו יודעים שההפך תמיד קיים? כי אם משהו קיים, גם ההפך שלו קיים. אבל אם זה גם תמיד קיים, אז למה אני לא מרגישה את האין רצון? למה אני מרגישה את היש רצון? יפה, ואת עכשיו שואלת, אוקיי, אז למה באמת, אם הרצון הוא אפשרי, אז למה בעצם את חווה אותו כמחויב? נכון? כן. ומה התשובה לשאלה הזאת? התשובה לשאלה הזאת היא, שאם את תשאלי את עצמך את השאלה הזאת מספיק פעמים, והעומק, אז השאלה תיעלם. למה? נו, למה? כי השאלה עצמה מבוססת על הנחת יסוד. מה שאת עכשיו שואלת, יש לזה הנחת יסוד. את עכשיו שואלת שאלה. למה יש לי רצון? למה אני רוצה את זה ולא את זה? אבל השאלה עצמה מבוססת על הנחת יסוד שאומרת שיש הבדל בין דבר לדבר, או שפה, ששם. השאלה עצמה מבוססת על אמונה. עוד פעם, שאת שואלת, למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? השאלה עצמה מוססת על אמונה. את מאמינה שיש הבדל בין לרצות את זה ולרצות את זה. את מאמינה שיש הבדל בין יש רצון לאין רצון, ושואלת, למה יש לי ולא אין לי? למה אני רוצה את זה ולא את זה? אבל מי אמר בכלל שהאמונה שאת מאמינה שיש הבדל בין יש רצון לאין רצון, מי אמר שהיא נכונה? הבנת? לא, את המשפט האחרון הבנת. מי רוצה להסביר? אתה רוצה להסביר? אתה הבנת? כן. עכשיו שהבנת, להסביר. הרגע שאת שואלת אם יש לך רצון, למה אני רוצה את זה ולא את זה, בניחה, יש לך הנחת יסוד שיש הבדל בין אני רוצה ולא רוצה. שיש הבדל בין יש רצון ואין רצון. אוקיי. זה הנחת יסוד שלי. אם תשאלי בכלל, מי אמר שיש הבדל בין אני רוצה ולא רוצה? אז תגלי,
ולמה יש להם הנחת יסוד? את הבנת מה הוא אמר? אני חושבת שכן. הנה. בגלל שיש הנחות יסוד. ולמה יש להם הנחת יסוד כזאת? כן, למה יש להם? מה התשובה לשאלה הזאת? מה? למה בכלל? מראש יש הנחות יסוד. לא, זו אותו שאלה. למה? כי השאלה למה יש להם הנחת יסוד? זה מבדיל בין יש לי הנחת יסוד ואין לי הנחת יסוד. עכשיו את שואלת, אבל למה יש לי הנחות יסוד? מה הנחת היסוד? מה האמונה שעליה מבוססת השאלה למה יש הנחות יסוד? שיש הבדל בין יש הנחות יסוד ואין הנחות יסוד. כן. הבנת? מה את מבינה? כל השאלות שלך מבוססות על אמונות. במקום לחפש תשובה לשאלה, תנסי להבין איזה הנחות יסוד מבוסס את השאלה. אני מבינה שאין שאלה. תבין מה אמרתי? כן, אתה מוביל אותי לזה, ואני מבינה בסוף שאין שאלה. עוד פעם, אבל אני מסביר לך משהו, לא בסוף, אני מסביר לך משהו. את שואלת שאלה. למה יש לי הנחות יסוד? למה יש לי אמונות? למה יש לי רצונות? למה אני אוהב את זה? בסדר? שואלת שאלות. עכשיו, תשאלי את עצמך, במקום לחפש תשובה לשאלה, תשאלי את עצמך, מאיפה באה השאלה? לא מה התשובה, מאיפה היא באה בכלל, מי שלח אותה, איך הגיעה לפה השאלה, איך נוצרה השאלה? כן. עכשיו, זאת אומרת, על איזה הנחות יסוד מבוססת השאלה, איזה אמונות אני מאמינה, שבגללם יש לי שאלה. במקום לשאול את עצמך מה התשובה לשאלה, תשאלי את עצמך איזה אמונות אני מאמינה, שבגללם יש לי שאלה. אז הנחות יסוד בעצם זה שאלה. יש לך בעיה, שיש לך בעיה בחיים, יש את הדרכים. דרך אחת, בוא נפתור את הבעיה. דרך שנייה, בוא נבדוק מי אמר שיש בעיה. נגיד לדומה חייבת לך רגל, דרך אחת ללכת לרופא, דרך שנייה לקחת כדור, שזה בעצם לפתור את הבעיה, בדרך שלישית זה לשאול איזה הנחות יסוד יש לי כשרה לי מזה שכואבת לי הרגל. לדוגמה, הנחת יסוד ראשונה שיש לי רגל, שמה שהחושים שלי אומרים לי זה נכון, שכרגע הרגל שלי כואבת, שזה שהרגל שלי כואבת זה רע, שאני צריכה לשנות את זה, שאני יכולה לשנות את זה, שכדאי שאני אשנה את זה. יש פה הרבה מאוד הנחות יסוד. אז עוד פעם, יש אפשרות אחת לברוח לבוא נחפש תשובה, אפשרות אחרת לברוח לבוא נבדוק מי מרשי שאלה. עכשיו, תבן? כן. תסבירי. נגיד שאת רבה עם לקוח. אפשרות אחת, נסות להרגיע אותו. אפשרות שנייה, לשלוח אותו לגזל. מבינה? נגיד לו, מי צריך אותו בכלל? עכשיו, אז אני מסביר אותו דבר. לפעמים יש לך שאלה. אפשרות אחת, לחפש תשובה לשאלה. מה התשובה? מה התשובה? מה התשובה? אבל תשובות יש הרבה, אבל אף אחד מהם לא מספקת. אם את רוצה תשובה סופית, מוחלטת לכל השאלות, לא, את תפסיקי לחפש תשובות. במקום לחפש תשובות, תשאלי למה יש שאלה בכלל. האם באמת יש שאלה? מה זה מביא לי, אם אני אשאל? מביא לתך לשאול, מה, למה יש לי שאלה בכלל? אוקיי, למה יש שאלה בכלל? למה יש, לא למה יש שאלה, למה יש לך שאלה? למה יש לי שאלה? יפה. זאת אומרת, איזה אמונות אני מאמינה שבגללם יש לי שאלה? איזה אמונות אני מאמינה שבגללם יש לי שאלה? לדוגמה, כשאני שואלת למה אני יש לי רצון, אני מאמינה שיש לי רצון, שיש לי רצון, אולי אין לך רצון. אבל בוא נגיד שאין לך רצון, אז תהיה שאלה אחרת, למה אין לי רצון? נגיד לך, יש לך רצון, אז למה יש לי? אני אגיד לך, אולי אין לך רצון. לא הגיוני, אבל אולי אין לך. אוקיי, אין לי. אז לא תהיה שאלה, גם אז תהיה שאלה. למה אין לי רצון? ואז עכשיו אז השאלה תהיה, אוקיי, למה יש לי או אין לי רצון? ואני צריך לשאול, מה הנחת יסוד שאני מבוססת השאלה? שיש הבדל בין יש רצון, אין רצון. אבל האם יש הבדל בין יש רצון, אין רצון? כמו... אני אתן לך דוגמה. זה כמו שאני שואלת שאלה, אני מניחה שיש עליה תשובה. את רוצה שיהיה לך נעים? רגע, כשאני שואלת. את רוצה שיהיה לך נעים? ברור. ברור, למה מישהו שלא רוצה? זה מישהו. כן, יש מישהו שלא רוצה. ראית פעם מישהו שרוצה שיהיה לו נעים? מה? את ראית פעם מישהו שרוצה שיהיה לו נעים? ברור. כל הזמן אני רואה, כולם. זה דוגמה. כולם רוצים שיהיה נעים. ראית שהם רוצים? או ראית שהם מתנהגים כאילו הם רוצים? נכון, לא ראיתי את הרצון. לא, אולי כולנו רובוטים, אנחנו רק מתנהגים כאילו אנחנו רוצים. והיחיד פה שיש לו רצון זה רק את. יכול להיות. יכול להיות שכולנו פה רובוטים, ואנחנו מתנהגים כאילו יש לנו רצון, אבל באמת אין לנו רצון, אנחנו רובוטים. Okay. יכול להיות? נגיד רכב, לדוגמה, שהוא מתחמם והוא נכבה. למה? כי הוא לא רוצה שיהיה לו חם? או כי תכנתו אותו? זאת אומרת, לא, אפילו רכב שלי רוצה שיהיה לו נעים. תראה, הוא מתחמם, הוא נכבה.
זה לא נכון, זה לא בגלל שהוא רוצה שלא נעים, פשוט ככה תכנתו אותו, אחרי שכולנו רובוטים. במקרה אנחנו נראים כמוך, יש לנו אותו גוף כמו שלנו. ואנחנו רוצים, ואנחנו מתנהגים כאילו יש לנו רצון, אבל זה לא אומר שיש לנו רצון בכלל. היחיד שאת יודעת שאולי יש לו רצון זה את, כל השאר את לא יודעת כלום עליהם. נכון. אולי כמו שיש קיר, אולי לקיר יש רצון בכלל והוא רוצה לעמוד, את לא יודעת כלום. דברי על עצמך. כאילו רק כן? אני? כן. רק אני קיימת? רק. רק לי יש רצון? יכול להיות, זה יכול להיות, זה יכול להיות, זה יכול להיות. יש אופציה כזאת. ולכן, מאחר שאת לא יודעת, אז תדברי על מה שאת חושבת שאת יודעת. את חושבת שאת יודעת שיש לך רצון, דברי על הרצון של עצמך. עכשיו, את רוצה שיהיה לך נעים? כן. אוקיי. זה משנה לך אם יש עכשיו בסין נמלה או לא? אם היא אוכלת ששותה מים או לא, יש שם איזה נמלה? לא ממש, לא ממש מעניין. קצת משנה לך? אוקיי, עכשיו, האם את מסוגלת להבדיל בין התחושה של יש לי רצון לבין התחושה של אין לי רצון? נגידי, מה יקרה אם הנמלה בסין? יש לך רצון? לא, אין לי רצון. אם עכשיו תהיה רעידת אדמה או לא, יש לך עלייך, יש לך רצון? יש לך רצון. כן. יש הבדל בין אין לי רצון ויש לי רצון? כן. אולי אין הבדל. אני מנסה להסביר, לקחי מצב שלי יש רצון. לדוגמה, אני לא רוצה שתחכו לי את הרגל. יש לי רצון חזק שאני רוצה שתהיה לי רגל בריאה. כפי מצב שלהם רצון. אבל לא אכפת לי מה הפיל שנמצא פה יעשה. אין לי שום רצון לגביו. עכשיו, אולי אני אתן בין שני הדברים האלה. למה יש לך שם? בין הנמלה לבין הרצון לבין אין רצון. אין הבדל? לזה אתה מתכוון? יורידי לך את הרגל, את רוצה? יורידי לך את הרגל, את רוצה? לא. את רוצה רגל? כן. את חובה שאת רוצה את הרגל? כן. יפה. הפיל שנמצא פה, את רוצה להביא לו מים? לא ממש. וקצת? את לא חובה רצון כי הוא לא פה, נכון? נכון. אז עכשיו קחי את האם רצון לגבי הפיל שלא נמצא פה. קחי את היש רצון לגבי הרגל שלך שאת חושבת שנמצאת פה, אוקיי? עכשיו את מבדילה, את אומרת פה יש לי רצון, פה אין לי רצון. אז את שואלת את עצמך, למה אני רוצה שתהיה לי רגל ולא אכפת לי מזה כמו שלא אכפת לי מהפיל. אבל זאת השאלה, אתה אומר, אני, כמו שלא אכפת לי מהפיל, כמו שתו או לא, כי הוא לא פה, אז למה בעצם אני חווה שאני רוצה שיהיה לי רגל ולא לא אכפת לי בכלל, כמו שלא אכפת לי נגיד מהפיל? אז זה הנחת יסוד של השאלה. זאת השאלה. אבל מה הנחת יסוד המבוססת? שבעצם יש הבדל בין, יש מצב שבו אני רוצה משהו, במצב שבו לא אכפת לי ממשהו. אבל במה שיש הבדל. תדמייני מצב של רצון. מה את מדמיינת? אני רוצה לאכול בשבת. תדמייני מצב שלא אכפת לך, שלא אכפת לך ממשהו. לא אכפת לי מה קורה באינדונזיה. בסדר? יפה. עכשיו, אולי אין הבדל ביניהם, אולי זה בעצם אותו מצב, אולי גם כשאת רוצה וגם כשאת לא רוצה, את בכלל באותו מצב. אז את שואלת אותי, למה אני פה ולא פה, אבל זה אותו מצב. איך? איזה פה? כמו בן אדם שיושב על הכיסא. אמר לי, תגידי, למה אני שם ולא בכיסא השני? אני אומר לו, איזה כיסא שני? אני בכיסא השני, אמר לו, איפה הכיסא השני? אמר לי, שם, אמר לו, איפה שם? אתה יושב עליו. אמר לי, לא, אבל אני לא בכיסא שני, לא תקשיב. אתה יושב על אותו כיסא, יש פה כיסא אחד, ואתה יושב עליו. אל תשאל אותי למה אתה בא בכיסא השני. אין כיסא שני. עכשיו, את יכול להיות שבכלל אין הבדל בין יש רצון לאין רצון, ואת, במקום לראות שאין הבדל, או במקום להפסיק... אבל אני לא מצליחה לראות שאין הבדל. אני לא מצליחה לראות שאין הבדל בין יש רצון לאין רצון. את רואה שיש הבדל? אני רואה שיש, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אולי? אני רואה את ההבדל. איך את רואה שיש הבדל? אולי אין הבדל ביניהם? אולי אני כן רואה שיש הבדל. יכול להיות, אבל שאלתי למה את חושבת שיש. תגידי, כי זה מה שאני רואה. למה שאני חושב שאין? כי זה... כן? אני לא אמרתי לך שאין הבדל. לא אמרתי שאין, רק שאלתי למה את חושבת שיש. תקשיבי טוב טוב. התשובה לשאלה למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, היא לא נמצאת אחרי השאלה. זה לא, אני רוצה את זה ואני לא רוצה את זה, כי משהו. אוקיי? אפשר להביא כי משהו, אבל אז תהיה עוד שאלה. כי ולמה זה ככה? למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? כי משהו, אוקיי, ולמה זה ככה? אנחנו נמשיך בלופ אינסופי. עכשיו, אם רוצים לצאת מהלופ הזה, למצוא, אני רוצה למצוא תשובה ללמה אני רוצה את זה ולא את זה,
וזה, שלא תהיה לי שאלה אחר כך, אז התשובה נמצאת בכיוון אחר בכלל, בכיוון של אגב, מי אמר שיש הבדל בין רוצה ללא רוצה? למרות שזה לא הגיוני, אבל זה לא אומר שזה לא נכון. סתם, זה גם לא הגיוני, זה יכול להיות שזה כן הגיוני. יכול להיות שזה הגיוני, כן. למרות שלא חשבת על זה קודם. למה אין הבדל בין יש רוצה ויש? לאין רוצה, מה היא גם בזה? לא, אין הבדל באמת. אני שואל אותך, את מבדילה בין רצון ללא רצון? תני דוגמה, נגיד, לתחושה של רצון ולתחושה של אין רצון. אני רוצה... אני רוצה שיהיה לי רגל, ואני רוצה, ואני לא רוצה, כאילו, לא מעניין אותי מה קורה באינדונזיה. יפה, עכשיו תני לי דוגמה למצב של, של רוצה ולמצב של לא רוצה. עכשיו נתתי לו. לא, נתת דוגמה למצב של רוצה ומצב שלא משנה. לא, זה בסדר מה שנתת. תני עוד דוגמה. היא נתנה דוגמה למצב של רוצה ולא משנה. תני לי מצב של רוצה ומצב שלא רוצה. אני רוצה להיות בריאה, ואני לא רוצה להיות חולה. עכשיו, אולי אין הבדל בין לא רוצה לרוצה. אני מבינה אותם, אבל כאילו... איך צריך להרגיש את זה? אני רק שאלתי. כשאת אומרת, אני לא רוצה להיות חולה, את מרגישה משהו? שאני לא רוצה להיות חולה. ואם היית אומרת, ואת מסוגלת לחוות... אוקיי, זאת אומרת, אני רוצה. מה זה לא רוצה? לא רוצה זה לא רוצה את זה. רוצה את זה. לא רוצה את זה. רוצה את זה. עכשיו, אולי אין הבדל, אולי זה בכלל אותה תחושה, רק חושבת שזה שתי תחושות. עכשיו, כי אם זה אותה תחושה, אז אין שאלה למה אני רוצה את זה ולא לא רוצה את זה. התחושה, זו שאלה זו בריחה. אם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אם זה אותו דבר, אז אין שאלה למה אני רוצה ולא לא רוצה או לא רוצה. אז אין הבדל בכלל גם אם אני שמחה או עטובה. נכון, אולי אין הבדל. זה אותו דבר. אולי אין הבדל. כשאני עטובה, אולי בכלל אני שמחה. כשאני שמחה, אולי בכלל אני עצובה. לא, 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 לא. אולי שמחה ועצובה זה אותו דבר. לא אולי כשאני שמחה, אולי אני גם עצובה או עצובה ושמחה. לא, לא. אבל זה תחושות שונות. לא, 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 אולי זו אותה תחושה. לא, לא, אולי זו אותה תחושה. אבל את חווה את זה אחרת. מי זה אתה? אני חווה את זה אחרת. באמת, באמת, למה את חווה את זה? למה את חווה את זה אחרת? אולי זה אותו דבר. איך אתה יכול להוכיח לי שזה אותו דבר? מה התשובה שלי? תהיה. איך? שאני לא יכול להוכיח לך שזה אותו דבר, אבל אני שואל איך את יכולה להוכיח שזה לא אותו דבר. אני לא יכול להוכיח לך שזה אותו דבר. אז אין לך הוכחה שזה לא אותו דבר, אבל סתם שאלת שאלות, סתם שאלת שאלות. את אומרת, למה זה אני שמחה ולא התשובה? אולי זה אותו דבר. אבל לא יכולה להוכיח שזה אותה... אני לא ביקשתי שתוכיח שזה אותו דבר. אם אפילו תגיד, אני לא יודעת אם זה אותו דבר או לא אותו דבר, גם לא תהיה לך שאלה. גם אותי יש שאלה. עוד פעם, השאלה מבוססת על הנחת היסוד. בשביל לשאול שאלה צריך להניח משהו. צריך להניח שיש הבדל בין שני דברים ולשאול למה זה ככה ולא ככה. אני ממש מבינה ממך שבכלל אין שאלה. בכלל אין טעם לשאול שאלות על שום דבר בחיים, בכלל. אין לזה טעם? יש לזה טעם. איזה טעם יש לשאול שאלה אם אין שאלה? יש לזה טעם של שכל. טעם פעם שכל? מה טעם? את אמרת שאין לזה טעם, אבל יש לזה טעם. רבי נחמן אמר שיש לזה טעם של שכל. היית פעם בארץ ישראל? בסדר, אז רבי נחמן אמר שמי שהיה בארץ ישראל, הוא יודע מה זה טעם של שכל. לשכל גם יש טעם, כמו שיש טעם חמוץ, טעם מתוק, טעם שוקולד, טעם זה, יש לשכל טעם, יש טעם של שכל, טעם פעם שכל. מה זה הטעם הזה של השכל? צריך לטעום אותו, אני יכול להסביר לך. היית פעם אצל צדיק אמיתי בראש השנה? רבי נחמן אומר שרק מי שהיה בארץ ישראל והוא יודע מה הטעם של השכל, רק הוא יכול לדעת אם היית אצל, אם היית אצל צדיק אמיתי בראש השנה, והצדיק שהיית אצלו כמה הוא צדיק, אם הוא באמת צדיק וכו' וכו'. איך זה קשור? טעם פעם טעם של שכל? אם תדעי את הטעם, תביני מה התשובה? התשובה פשוטה. אם אתה מכיר את הטעם של השכל, כשאתה מדבר עם הבן אדם, אתה טועם את השכל שלו, איזה טעם יש לזה? יש לזה טעם טוב, טעם חמוץ, איזה טעם יש לזה? אבל לפי זה אתה קולט, אם הוא היה אצל צדיק בראש השנה או לא. אם יש לזה טעם לא משהו, אתה אומר, הוא לא אצל צדיק בראש השנה. ואם הוא היה, כנראה שהצדיק שהוא היה אצלו לא צדיק. אבל אם שאתה מדבר איתו, אתה טועם טעם שחבל על הזמן, טעם של שכל חבל על הזמן, אז אתה אומר, וואלה, זה היה אצל צדיק בראש השנה, ואם הוא לא אצל הצדיק בראש השנה, כנראה שהוא הצדיק.
אמרתי, אמרת אין טעם לשאול שאלות, יש טעם, גם לשאלות יש להם טעם. מה, אבל מה הטעם בלשאול שאלות? אם אין שאלה, אם אין שום שאלה, אני רוצה לדעת מה הטעם לשאול שאלה. אבל הנה, יפה. אז מה, מה זה, מה הנחת יסוד שלך? שיש הבדל בין לשאול שאלה ללא לשאול שאלה. נכון. אני אומר שיש הבדל בין לשאול ללא לשאול. אוקיי, אז מה, כאילו, אז מה הטעם של השכל? איפה פה הטעם של השכל? איפה פה... את מניחה שיש הבדל בין יש טעם של שכל לאין טעם של שכל. כל שאלה שאת שואלת, יש לה הנחת יסוד. מה ההנחת יסוד שאני מבוסס את השאלה? אני כאילו חושבת עכשיו שאני לא אצליח להבין את השכל. ומה את חושבת? שיש הבדל בין להבין ללא להבין. אולי להבין ולא להבין זה אותו דבר. אולי. אם להבין ולא להבין זה אותו דבר, אז מה טעם בשכל? אם להבין ולא להבין זה אותו דבר, אז אין שאלה מה הטעם בשכל. אם להבין ולא להבין זה אותו דבר, אז גם אין שאלה מה הטעם של מה הטעם בשכל. כי גם אין הבדל בין יש טעם בשכל, אין טעם בשכל. לא עבד כלום? אז את מתקרבת לפתרון. בפתרון, הפתרון זה כשלא תביני כלום. אם לא תביני כלום, נגעת לפתרון. אם עדיין יש לך שאלות, סימן שאת עוד מבינה משהו. אם תגידי זהו, לא הבנתי כלום, אין לי יותר שום שאלה, יש לך עוד שאלה. אם כן, אז יש עוד משהו שהבן. צריך לפרט גם אותו. המטרה בסוף זה שלא תדעי כלום. שום דבר לא תדעי. שלא תדעי שום דבר, לא תהיה שאלה. טוב, את זה הבנו בערך? אין שאלה. כן. מה ההוכחה לכך? אין הוכחה לזה. לא, לא, רגע, שנייה. אמרתי לך, אין לזה הוכחה. לא, בהתייחס למשהו שנאמר קודם. אז תגיד, ביחס למה ההוכחה? כן, בהתייחס למה שנאמר קודם. שאלה מאיפה ברצון, אז הייתה שם תשובה שהרצון תמיד היה קיים. ואז נאמר... הייתה תשובה או סתם הטלתי ספק בשאלה שלך? לא, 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 אני אגיד מה שנאמר. אוקיי. שאני זוכר שנאמר. מה שנאמר, מה ההוכחה לכך שהרצון לא תמיד היה קיים? כי יש, עצם זה שיש משמעות של הרצון. עצם זה שיש משמעות לרצון, זאת אומרת יש את ההפך של הרצון. אני לא מבין, אבל זה שיש לו הפך, זה עדיין לא מוכיח שהוא לא היה תמיד קיים. אני רוצה להגיד, למה זה שצועף, זה מחייב את זה שהוא לא היה תמיד קיים? שאלה מה ההגדרה של תמיד? תמיד? יכול להיות שהוא היה תמיד קיים, אבל גם ההפך שלו היה תמיד קיים, לכן זה לא ענה לשאלה. למה? אסביר לך, אסביר לך. אם מישהו שואל למה אני פה ולא פה, אתה אומר לו, אתה תמיד היית פה. אוקיי, אבל גם תמיד הייתה את האופציה השנייה, אז עדיין יש שאלה, אז למה אני תמיד פה ולא תמיד פה? אם מישהו אומר לך, למה אתה פה? נגיד מישהו אומר, למה אני פה? אתה אומר לו, מה הוא בעצם? למה אני פה ולא שם? נכון. אתה אומר לו, תקשיב, אתה תמיד היית פה. זה לא שאלה למה אתה פה ולא שם, כי תמיד היית פה. אתה מכניס עוד רכיב למשוואה, ואתה אומר לו, תראה, זה תמיד היה. אז אין שאלה למה אתה פה עכשיו. אתה מישהו שואל, למה אני פה ולא פה? הוא בעצם שואל, למה עכשיו אני פה ולא פה? כאילו מניח שהיה זמן שזה לא היה ככה, ואז הוא אומר, רגע, מאחר שהיה זמן שלא הייתי פה, אז למה עכשיו אני פה? או יש אפשרות שאני לא אהיה פה, לא? לא, יפה, מסתכל. בן אדם בדרך כלל אומר, נגיד, הוא מדמיין את עצמו משהו, הוא מדמיין את ההפך, הוא אומר, למה עכשיו אני פה? אבל לפני שנייה לא הייתי פה, נגיד. אני אומר, לא, אין שאלה למה עכשיו אתה פה, תמיד היית פה. אתה תמיד פה. אז לכאורה נגמר השאלה, טוב, אז אני תמיד פה. אז אף אחד לא העביר אותי לפה, כי תמיד הייתי פה. אבל אם תמיד היית פה, זה לא אומר שתמיד הייתה האפשרות ההפוכה. אז עדיין השאלה תהיה, למה תמיד אתה פה ולא בהפך? זה כמו להגיד לדוגמה, מי ברא את העולם? אלוהים. אז מה אומרים בעצם? מי ברא את העולם? הוא לא תמיד היה קיים, מישהו ברא אותו. מי ברא אותו? אלוהים. ואלוהים תמיד היה קיים. למה זה לא עונה לשאלה? אם הוא תמיד היה קיים,
אז בעצם גם הייתה אפשרות שהוא לא היה קיים. איך אנחנו יודעים שהייתה אפשרות שהוא לא היה קיים? כי אם לא הייתה אפשרות שהוא לא היה קיים, לא המשמעות לא קיים. בעצם זה שאתה אומר הוא קיים, ואתה מבין משהו לגבי זה, זה לא שאתה יכול לחשוב גם שהוא לא קיים. אם אתה יכול לחשוב שהוא לא קיים, זאת אומרת שיש אפשרות שהוא לא היה קיים. אם יש אפשרות שהוא לא היה קיים, אז השאלה היא למה הוא קיים. אם אתה אומר אלוהים קיים, תמיד. אתה מבין מה זה אומר. אם אתה לא מבין מה זה אומר, אז סתם מה אתה מדבר איתי? אין לזה שום משמעות. אתה מבין מה זה אומר. אז אם אתה מבין מה זה אומר, זאת אומרת שאתה מבין גם שיש אופציה שהוא לא יהיה קיים. כי אם לא היה אופציה שהוא לא יהיה קיים, לא היית צריך להגיד לי שהוא קיים. אם יש אופציה שהוא לא יהיה קיים, אז קיומו לא מחויב. זאת אומרת שכמו שהוא תמיד קיים, אז יש גם תמיד אופציה שהוא לא יהיה קיים, ועדיין יש שאלה למה הוא קיים. לא, הוא תמיד קיים. אבל למה הוא תמיד קיים? לא, אי אפשר לשאול כי הוא תמיד קיים, לא נכון? אם הוא תמיד קיים, יש לו ההפך, ההפך, אז שואלים למה זה ולא ההפך. הנושא הפשוט, דבר שיש לו ההפך, קיומו לא מחויב. זה מהות מה שאמרתי לה. יש לזה ההפך, זה אומר שזה לא חייב להיות קיים. זה הכל. כל דבר שיש לו ההפך, הוא לא חייב להיות קיים. כל דבר שיש לו ההפך, הוא לא חייב להיות קיים. בעצם זה שיש לו ההפך, זה אומר שיש עוד אפשרות. זה אומר שיש עוד אפשרות נוספת חוץ ממנו. ואז זה אומר שקיומו לא מחויב. ואם קיומו לא מחויב, יש שאלה למה זה כך ולא אחרת. עצם זה שאתה יכול לחשוב שיהיה קיים משהו אחר, זה מחייב שתהיה לך שאלה למה זה ככה ולא אחרת. עצם זה שאתה יכול לחשוב יש אופציה נוספת, אוטומטית תבוא שאלה, אז למה זה ככה ולא אחרת? ולכן, להגיד למישהו שתמיד קיים. אם הייתי אומר לה רק זה קיים, זה משהו אחר. כי אם רק זה קיים, אין אופציה אחרת, אז אין שאלה. לא רק זה קיים, זה תמיד קיים, עוד שזה תמיד קיים, אבל גם קיים ההפך שלו. אז קיים ההפך שלו, אז למה, זה, אז למה תמיד זה קיים ולא ההפך? בוא נגיד לשאול למה אני קיים, מי ברא אותי? אולי אף אחד לא ברא אותי, אולי אני תמיד קיים. אוקיי, אז למה אני תמיד קיים? כאילו גם אם תגיד שאתה תמיד קיים, זה עדיין לא הופך את קיומך למחויב. וגם אם תגיד שאתה תמיד קיים, גם אם אתה כרגע כשאתה אומר אני, יש בן אדם שמזדהה עם הגוף. הגוף לא תמיד היה קיים. לפחות לא בצורתו הנוכחית. יש בן אדם שכשהוא אומר אני, הוא מזדהה עם התודעה שלו. אז הוא אומר, אם אני מזדהה עם התודעה שלי, זה אני תמיד קיים. באמת, אבל קיומך עדיין לא מחויב. כי אתה יכול גם לא להיות קיים. כי יש אנשים שחושבים שברגע שהוא מזדהה עם הנשמה שלו, עם התודעה שלו, שכשהוא אומר אני, הוא מתכוון לתודעה או למה שזה לא יהיה, אז הוא כאילו תמיד קיים. אבל זה לא נכון. כי אם אתה לא סך כל הדברים ויש משהו שהוא חוץ ממך, אז אתה לא, קיומך לא מחויב. בעצם זה שיש משהו שהוא לא אתה, אז קיומך לא מחויב, אתה לא חייב להיות קיים. שזה להטיל ספק בנצחיות הנשמה. למה? כי נצחיות באיזה מובן? אתה יכול להגיד היא תמיד קיימת, אבל לא מחויב שהיא תהיה קיימת, אז ממילא היא לא נצחית ב-100%. דבר, גם אם הוא קיים כל הזמן, כל זמן שהוא לא קיים בכל מקום, יש משהו שנמצא בכל מקום, אבל לא כל הזמן. יש משהו שנמצא כל הזמן, אבל לא בכל מקום. ולכן קיומו לא מחויב. כל זמן שיש עוד משהו חוץ מזה, אז הקיום שלך לא מחויב. אז אין אופציה אחרת. אין אופציה. מה זאת אומרת? רק שיש את הקיים, אבל לא קיים. אין יש שיש שם. כן, אם אולי לא תבדיל בין קיים ללא קיים, אם לא תבדיל בין קיים ללא קיים, מבחינתך קיים ולא קיים זה יהיה אותו דבר, אז לא תוכל לשאול למה זה ככה ולא אחרת, כי אין שתיים. טוב, כן, דבר. אחד, אני חושב שאני גם בנושא הזה שבגלל שיש לו הפך, אז זה לא, הקיום שלו לא מחויב, זה נראה לי שהבנתי, אבל נאמר עוד משהו, נוסף, אני מנתי נכון, נכון? עוד משהו. לא מצד שיש לו הפך, אלא מצד שזה לא כולל כל הדברים. מה? בגלל שזה לא כולל כל הדברים. בגלל שהוא חסר משהו. חסר משהו מהמציאות הכוללת. כל זמן שאתה לא כל הדברים, כי הוא בכלל לא מחויב. למה? זה אני לא רוצה להבין, למה זה מוכרח? כי אם אתה לא כל הדברים, זה אומר שיש משהו שהוא לא אתה. אם יש משהו שהוא לא אתה, זה אומר שיש אפשרות קיום למשהו שהוא שונה ממך. אם יש אפשרות קיום למשהו שונה ממך, זה אומר שהקיום שלך לא חייב להיות קיים.
מבין אותי. אם יש משהו שונה ממנו, אז זה אומר שהפין שלו לא נצחי. זה לא שהפין שלו לא מחויב. השאלה מה אתה מגדיר נצחי? נצחי במובן שאינו יכול לא להיות קיים? כן. אבל הוא יכול לא להיות קיים, כי עובדה שיש משהו שונה ממנו. זה שכל הזמן יש משהו, זה לא מחייב שהוא ימשיך להיות ככה, נכון? מה? זה שכל הזמן יש משהו. נכון. עכשיו, אם יש משהו ויש גם את ההפך שלו, זה אומר שהדבר עצמו לא חייב להיות קיים. כל דבר שיש לו הפך, זה אומר שהקיום שלו הוא רק אופציונלי. ולא מחויב. ההפך של מחויב זה אפשרי. נכון. אופציונלי, אפשרי, אופציונלי, אוקיי? אם יש לזה, אם יש עוד משהו חוץ ממך, זה אומר שהקיום שלך לא, לא מחויב להיות קיים. כי הקיום שלך הוא כבר אופציה. למה? כי יכול להיות גם משהו אחר. כי למרות שאתה קיים, אבל תמיד גם קיימת האופציה שלא תהיה קיים. כי יש אופציה של ההפך שלך. לכן לדוגמה נגיד אלוהים תמיד היה קיים. זה לא אומר כלום. אם אתה מבין את זה, זה לא אומר כלום. אם אתה לא מבין את זה, אז אין שום משמעות למה שאמרת. כי אתה יכול גם להגיד אלוהים תמיד לא היה קיים, באותו מידה. אם מבחינתך להגיד אלוהים היה קיים, ולהגיד אלוהים לא היה קיים, זה נכון באותו דבר, זה משהו אחר. אבל אם אתה אומר לא, לא, לא נכון, אלוהים קיים, אלוהים קיים. באמת, הוא קיים. אם הוא קיים, אז הוא לא נצחי. כי אם הוא קיים, יש לו הפך. יש לו הפך, אז קיומו לא מחויב. כל אמת, כל רעיון לא יכול להיות מוחלט. אם אתה אומר, אלוהים ברא את העולם. באמת? בטוח שזה ככה? לא יכול להיות שבטוח שזה ככה. כי אם אתה אומר משהו, יש לו ההפך. אם יש לו ההפך, אז לא בטוח שהוא נכון. אבל גם האמת לא מחויב. כל דבר שאתה אומר אותו, שאתה מבין אותו, הוא לא חייב, הוא לא... אתה לא יכול להוכיח שהוא נכון, ב-100%. למה? הייתם לי שאתה מבין מה הוא אומר. זאת אומרת שבמוח שלך אתה יכול לחשוב שהוא לא נכון. כל דבר שאתה מבין מה הוא אומר, זה אומר שאתה יכול לחשוב שהוא גם לא נכון. כל דבר בעולם שאתה מבין מה הוא אומר, זה אומר שאתה גם מבין שאולי הוא לא נכון. יש פה קיר, את מבינה מה זה אומר? כן, אם היית בטוחה שיש פה קיר, ולא היית יכולה לחשוב שאין פה קיר, לא היית מבינה שיש פה קיר. אם היא בטוחה במאחור שיש פה קיר, לא היית רואה את הקיר. כי לא היה לזה שום משמעות. כי נגיד יש פה אה ולא אין פה.